אוקיי, אז השיטה הכי יעילה שאני מכיר לזכור אירועים היסטוריים היא ראשי תיבות. נגיד, אני צריך לזכור את הקונגרס הציוני הראשון, אז אני לא אזכור את כל זה, אני פשוט אזכור קצר. קונגרס הציוני הראשון, אוקיי? אוקיי. מה זה קצר? פרטיזנים. לא, הקונגרס הציוני הראשון, הרגע אמרתי. אוקיי, קצר הקונגרס הציוני הראשון. אוקיי, תתרגזי. מה זה קצר? הצהרת בלפור. איך הגעת לבלפור? עבור! אוקיי, אם אנחנו לא מצליחים להביא אותך אל החומר, אנחנו נביא את החומר אלייך. יש! מייק אובר! לא, לא מייק אובר. למה? אתה צריך. אוקיי, דניאל, שימי לב. אם נגיד שהפודרה הזאת היא האצל. זה בוער בונזר, זה לא פודרה. אוקיי, בונזר. והמסקרה הזאת היא הלחי. זה האייליינר, וזה לא שמים על הלחי, שמים את זה פה. דניאל, תתרכזי, בבקשה. אוקיי. והאודם הזה הוא ההגנה. אם אתה רוצה הגנה, אז תיקח כזה. זה מה שצריך. לא קרם הגנה, ארגון ההגנה. אתה יודע מה שאני חושבת על זה עכשיו, אבל לא מספיק לך הגנה. אתה צריך למרוח, יש לך אור מאוד מאוד יבש.